הצלחתי לגדל בעצמי בבית תפוחי אדמה, סתם, זה לא אמיתי, אבל זה בהחלט אמיתי, תישארו איתי. יא בלולו, תקשיבו, החקלאים של טפוצ'יפס חזרו לזרוע תפוח אדמה. בחודש האחרון, החקלאים של טפוצ'יפס חזרו לזרוע בשדות הדרום. הם חברו לנויה שדה בפרויקט סופר מגניב, שקורא לכולנו, לכם ולי, להחזיר את החיוך לשדות. אדמה מנויה שדה, לקבל הביתה ערכת שתילת תפוחי אדמה, בשביל לגדל תפוחי אדמה ממש בבית שלכם. כל מה שצריך לעשות זה לשים את האדמה באדנית, להשאיר מקום לתפוח אדמה, להכניס אותו טוב ולחסות באדמה, להשקות במים ולחכות, עד שהחיוך יחזור לשדה. זה אולי ה-DIY לילדים עם הכי הרבה לב שאתם יכולים לעשות היום. החקלאים של טפוצ'יפס חזרו לשתול בשדות תפוחי אדמה, וכאות תמיכה, כל מי שמזמין מנוי השדה תפוחי אדמה מקבל ערכת שתילה ביתית שווה במיוחד כדי להזדהות עם החקלאים. אז החיוך יחזור לשדה. למתוק שאתה שם את עם בור קטנטן, לוקחים תפוח אדמה חמוד, מכניסים לתוך הבור, מכסים בחול, מעדקים טיפה, ושופכים ליטר מים. ועד שהחיוך יחזור לשדות, ועד שיצמח לנו תפוח אדמה משלנו, אפשר לנשנש טפוצ'יפס.